ונאמר הלכה לנשמת הרב חיים קניאבסקי, חכם שלום הכהן מתופח המלכה, והרב אורי זוהר, והרב שמעון בן חביב, הזכר צדיקים וקדושים לברכה, זכותם הגנו ועל כל ישראל, וכן לעילוי נשמת דוד בן רבקה, זכרונו לברכה, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים בגן עדן אמן, ולהבדיל רפואת משה בן ארנה, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר כל עמו ישראל, השתא בעגלא ובזמן קריב, ונאמר אמן. דיברנו בהלכות של מוקצה, בדבר שנקרא כלי שמלאכתו ליתר. הבאנו כל מיני דוגמאות לדבר הזה. אחד מהדברים שכתבו הפוסקים לגבי דג, דג שהוא דג מלוח או דג מאושן, דגים מלוחים או דגים מאושנים, זה דבר שוודאי אפשר לטלטל אותם. למה? כי זה דבר שראוי לאכילה. אולי לא כל האנשים אוהבים לאכול את הדגים האלה, אבל ודאי זה דבר שראוי לאכילה, לכן ודאי שמותר לטלטל. אבל דג שהוא לא מלוח, דג שאין לך בו, לא ראוי, לא מבושל, לא מלוח, לא מאושן, ודאי שאתה לא מתכוון לאכול אותו, הוא נקרא שהוא לא ראוי לאכילת אדם, כל דבר שלא ראוי לאכילת אדם נקרא מוקצה. אף על פי שאתה יכול לתת אותו בשביל הבעלי חיים, אדם יש לו כלב, ייתן לכלב שלו לאכול דג, לא יקרה כלום. אבל מכל מקום הוא לא עומד לשם כך. אדם שקונה דגים, הוא לא קונה את זה בשביל לתת לכלב שלו. אז לכן הדג הזה יש לו דין של מוקצה, שאסור לך לטלטל אותו ממקום למקום ביום שבת. אותו דבר, אדם יש לו בבית תרופות. יש לו בבית תרופות שהוא משתמש איתם. לחולה שאין בו סכנה, כמו התרופות הפשוטות, הקמול וכדומה, דברים לא... אז גם כן בדבר הזה אין מוקצה על התרופות הללו. למה? כיוון שזה דבר שראוי לשימוש. אפילו שזה לא דבר שראוי לשימוש לכל אדם, הכלל בכלי שמלאכתו להיתר, שמותר לטלטל אותו ממקום למקום, ההיתר הוא כאשר הדבר הזה ראוי למשהו. לא משנה אם זה ראוי לכולם או ראוי לחלק אנשים. עצם שהדבר הזה הוא ראוי, הוא מותר בטלטול בשבת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.